שלום לכם, אני נחמה דואק ואתם צופים בתוכנית חיידק פוליטי. הנה מספר דברים שאולי לא ידעתם על האורח שלי. הוא מוותיקי חברי הכנסת ונבחר לראשונה בשנת 1996. בן 58 הוא מקפיד לעשות מילואים עד היום בצנחנים. הוא לא אוהב מוצרי חלב, גבינות, וכן, אבל כן אוהב לבשל ואוהב כדורגל. את ישיבת ועדת הכלכלה שהוא עומד בראשה הוא פותח תמיד בהקראת שיר עברי. כיושב ראש ועדת הכלכלה, עתיד האירוויזיון די נמצא בידיו כמי שעוסק בסוגיית פיצול תאגיד השידור הישראלי. שלום לחבר הכנסת איתן כבל, המחנה הציוני. שלום, שלום לך. נתחיל מזה שהיום גאווה להגיד מחנה הציוני? כן, אני חושב שכן, למרות הכל. אני מודע לעניין הזה ולקשיים העצומים שבהם אנחנו נמצאים. בכל זאת, התחלנו עם 24 מנדטים, תקוות גדולות להתחלות חדשות, והיום אנחנו מגרדים את ה-11-12. זאת לא תחושה טובה, מה גם כן. שאנחנו יודעים שיש פער לרעתנו בין הסקרים לבין יום הבוחר, אז זה מכניס ללחץ מאוד גדול. כן, אבל אתם גם צריכים אולי לזכור שכשאבי גבאי נבחר, אז הוא הגיע ל-22-23 מנדטים, ואז אתם התחלתם לנעוץ את הסכינים. אתם החלטתם להתאבד בשידור חי? מה עובר עליכם? אני, את יודעת, נכון שזו שנה חלפה, אבל יחד עם זאת, אני לא ארשה שהזיכרון הקצר יפגע בנו. כן. אני רוצה לומר את זה כך. קודם כל, כשאבי גבאי נבחר ואני תמכתי בו. כן, בסיבוב השני. כן, נכון. בסיבוב הראשון לא תמכתי באף אחד, ובמידה רבה נתתי לו את הניצחון. כך בפוליטיקה נאמר. יחד עם זאת, אני רוצה להבהיר. לא היה יושב ראש ואת מלווה את הפוליטיקה הישראלית. מספיק שנים. מספיק שנים. כן. ואת יודעת שמעולם לא קיבל מנהיג שלנו כזה קרדיט. כל מה שביקש קיבל. זה לא קשור בכלל לעובדה. בואי נאמר את זה כך. לא בגללנו או בגלל חברי הסיעה. אז מה התקלקל? זה צריך א' לשאול אותו. כי אני לא חושבת. סליחה, חבר הכנסת כבל. בבקשה. מהרגע נתתם איזה דקה ורבע, ואז כבר התחלתם. למה הוא אמר ככה ולמה הוא אמר אחרת ולמה הוא זה? האם אתם התייצבתם? תראה מה קורה אם אני אתן את הדוגמה הזאת שאני תמיד נותנת אותה. בהשוואה בין מפלגת עבודה לבין הליכוד. ביבי, עם כל כתבי האישום, בנימין נתניהו, ראש הממשלה, עם כל כתבי האישום, עם כל הדברים, עם הכתב אישום נגד אשתו, עם החשדות שמרחפים מעל ראשו, כל נבחרת הליכוד מתייצבת מאחוריו כאיש אחד, ואף אחד לא מערער עליו. אני רוצה לומר אפילו בכעס. נו, אני חלוק עלייך. אוקיי. אני אומר זאת אפילו בטון, אפילו אם יורשה לי, בחברות נוזף. למה? כי זה לא נכון. מה זה לא נכון? הם אומרים שצריך ללכת הביתה? אף מילה ממה שאמרת עד לרגע הזה איננה נכונה. תקשיבי. אוקיי, תסביר. נמק פרט והסבר. שנייה. לא קרה שמישהו מאיתנו יצא נגדול אורך כל הדרך, גם בימים הקשים, אני רוצה להזכיר גם לך. גם לא בתדרוכים? לא, אני לא תקשיבי. גם לא בתדרוכים. נו, באמת. תקשיבי, אני רוצה אני יודעת מה אומרים לי, מה אתה, באמת? נחמה, ואני אגיד לך מה בתדרוכים כן. אומרים על ביבי נתניהו ועל אשתו? עזבי, לא, זה לא, לא רלוונטי. לא בגלל זה אנחנו ירדנו, בגלל התדרוכים של כמה חקים. עכשיו אני אומר לך יותר מזה, יותר מזה. אין מנהיג במפלגת העבודה שקיבל רוח גבית כזו. אני אומר לך יותר דבר נוסף. האם בגלל זה הוא יורד בסקרים? ירדנו, אנחנו? יתרה מכך, אני אומר לך. תשמעי, הרי אבי, ואני גם ברגע הזה עדיין תומך בו. אומר לך את זה, עם כל הקשיים ועם כל הבעיות. אומר לך יותר מכך. את יודעת, הוא בא מהעולם העסקי. נכון. בעולם העסקי, אם המניה הייתה צונחת, בוודאי ב-50% הארגז היה מחכה לו למטה, המונית הייתה על חשבונו. אז הוא צריך ללכת הביתה? לא אמרתי דבר כזה. לא, אני שואל אותך. האנלוגיה שלך ברורה. לא, אז תני לי. אני מבין את ה... כאילו, אני נותן לך אנלוגיה להנחתה. אבל זה לא העניין. יותר יתרה מכך, אני רוצה לומר. אני רוצה לומר בהפוך על הפוך. בעולם שלכם, עולם התקשורת, קשת רשת. אם תוכנית עולה, היא כבר לפני חצי שנה הייתה יורדת. מה אני רוצה לומר? שלמרות זאת, ואף על פי כן, למרות שאנחנו בסקרים נראים רע, עדיין אבי גבאי מקבל מאיתנו גיבוי. מתי אני יצאתי? השבוע. אז אני כן. יום שישי, שקלו כל הקיצין והוא הרים את ידו, כך אני רואה את זה, על מוסדות השיפוט. ואת מלווה הרבה שנים. מעולם לא העז יושב ראש במפלגת העבודה. אני זוכרת את אהוד ברק, אני זוכרת אפילו, את יודעת מה, כיוון זוכרת. אני ברקיסט, את שם. יודעת, כן. אני יודע. ועל מוסדות השיפוט, זאת בדיוק הנקודה. אפילו הוא, שלא בחל בשום דבר של לדרוס אותו, לא העז להרים את ידו על מוסדות השיפוט, על פרופסור ליבאי.
שתמיד, תמיד הלך עם היושבי ראש, הפעם הזו... אנחנו זוכרים את הקרב על המיקרופונים. בוודאי, אבל זה עדיין... לא חשוב לדייק את זה. הציבור משתעמם מהר מהעניין הזה. זה נכון. אני רוצה לדעת, האם... יש, אבי גבאי עושה המון חוגי בית. אתם באים איתו, יחד איתו, צמר את המפלגה? את מישהו מזמין? מגיע. לא, את יודעת, זו רשימה סגורה. כן. זאת אומרת, את מישהו מזמין, אני מניח שאף אחד מאיתנו לא מסרב. אותך הוא לא הזמין אף פעם? לא הזמין, הזמין. הזמין, הזמין, כן, כן. לא יצא לי פעם אחת, הזמין אותי, פשוט טכנית, לא יסתדר בלוז. לא מסיבות. הוא עדיין האיש הנכון במקום הנכון? הוא עדיין האיש שצריך לתת לו את הגיבוי, ואני מקווה מאוד, למרות הכל, ואף על פי כן, את יודעת, כתוב, אתה חונן לאדם דעת ומלמד לראש בינה. אני עדיין מקווה שהוא, במקום להיאבק פנימה, התבלבלנו קצת. כן. במקום להיאבק פנימה, מה לעזאזל אתה מתעסק עם העניינים הפנימיים? צא, תצא לרחובות, תגיד את הדברים, תכין תוכנית, תרים אותנו, כמו שציפינו ממך. כן, אבל אתה יודע, ברגע שלמשל הטעם, פתאום מגיש תוכנית מדינית שאפילו לא הצגת לו אותה, ואנחנו קוראים עליה בעיתון הארץ, תוכנית מעניינת, כן? מפתיעה ממי שהיה חבר בשמינייה, היונית כל כך של מפלגת עבודה, שדיברה על הקמת מדינה פלסטינית עוד לפני שמישהו ידע שערפאת יגיע לפה. נכון. זה אפרופו שאמרת נכון. שיש לי יתרון על אחרים שאני מכירה. אני נכון. מכירה אותך, נכון. ואני יודעת מאיפה אתה מגיע. את צודקת. פתאום אתה חוזר לדבר על אוטונומיה של בגי? אני אומר לך יותר מכך. ולא אומר את זה לראש המפלגה שקורא על זה כמוני ביתו? קודם כל, אני... זה גיבוי? קודם כל, אני מתנצל. בסדר? שחס וחלילה העזתי להעיר קצת את המפלגה. שלושה שבועות עסקו בעניין אידיאולוגי פנימי אמיתי, ולא בעניינים... שמנוגד למה שכתוב במצע המפלגה על שתי מדינות לשני עמים. אז אני רוצה לתקן אותך. כאן הטעות. התוכנית הזו היא לא תוכנית שלום, יש מספיק תוכניות שלום, אני לא באתי להתחרות עם אף אחד. התוכנית הזו מדברת... הסדרה מדינית. הצלת שתי מדינות לשני עמים. המהות המרכזית של כל התהליך הזה, נחמה, הייתה שאם לא נעשה מעשה ברגע הזה, באופן חד צדדי, בעוד 10 שנים, כשנבוא לדבר על החלק, יבוא להם הנלסון מנדלה שלהם, לנו יהיה הנלסון מנדלה שלנו, כבר לא יהיה את מה לתת. לא יהיה על מה לחלק, ואז המשמעות היא מדינה אחת לשני עמים. אני רוצה להציל את מדינת ישראל ממצב שבו יש כאן מדינה דו-לאומית. זו התוכנית. והאוטונומיה תפתור את הבעיה כדבר של ביניים, או כדבר של, אתה יודע, כתרחיש אחד ממספר תרחישים שיכול לייצב את המצב אחרי אבו מאזן? אני אומר לך את זה כך. אנחנו צריכים לדאוג לעצמנו. תשמעי, בסוף בסוף, עם כל עוצמתנו, אנחנו מוקפים באויבים. זה נכון. זה שאני ממחנה השלום, זה לא אומר שאני מוכן לתת את ראשי תמורת השלום. אבל ויתרת על חזון שתי המדינות? ממש לא, ממש ההפך. כל המהות... להציל, אבל איך? אז אני מנסה להסביר. קודם כל, מה אמרתי בעצם? זה בדיוק הנקודה. אני אומר את הדבר הבא. אין ויכוח בוודאי במפלגות הציוניות, שהגושים הם, בכל קונסטלציה, יהיו חלק בלתי נפרד. היום יש שם כ-300,000 יהודים, יש ויכוח בין 30, 50, 70 אלף פלסטינאים. אוקיי? זה קו. לא, אפילו לא קבעתי אותו, כדי לא, אמרתי, יהיו 100 איש, 100 איש יתנו כל אחד קו משלו. רציתי לדבר על הקונספט. מה אמרתי? כל משהו מעבר לקו הגושים, ששם המסה הקריטית של הפלסטינאים, המסה הקריטית של השטח, שם קודם כל תהיה הפסקת בנייה לאלתר. דרך אגב, אין לי ספק שגם בתוכנית של הנשיא טראמפ זה גם משהו. והרעיון של... ופינוי פיצוי לכל אחד מהם. עכשיו, וצהל ימשיך לשבת שם עד שיבואו משיח צדקנו. כי מה הנקודה? הנקודה היא כזו. כל יום שעובר, וממשיכים להתיישב. הרי למה אנחנו מדברים על הגושים כדבר בלתי הפיך? מעבר לעובדה... כי כבר יש שם... יפה! אומרים, 500... אגב, כל שבוע מגדילים את המספר. אני כבר לא עוקבת. נחמה, אני אגלה לך סוד. אני מקווה שזה עדיין הפיך. שאנחנו, כשאת ואני מנהלים את השיח, אני מתפלל שעדיין זה הפיך, ואנחנו, כי בסיטואציה היום, שבה הימין קיצוני, וגם השמאל, שני הקצוות מדברים בסוף על מצב של מדינה אחת. אוקיי, אבל למה שהפלסטינים יסכימו?
למה שהם יסכימו פתאום עכשיו לקבל פחות ממה שהוצע להם בהסכמי אוסלו, פחות ממה שהוצע להם על ידי אהוד אולמרט, פחות ממה שהוצע להם על ידי ראש הממשלה בנימין נתניהו, שבחזון בר אילן דיבר על שתי מדינות לשני עמים? למה שהם פתאום יחזרו אחורה לאוטונומיה? נחמה, אני לא הצעתי אוטונומיה. סוג של לא ממש. שלטון עצמי, נקרא לא לזה. לא, ממש לא. אני אמרתי מילה הרבה יותר גדולה. אוקיי. Okay. והתוכנית הזו לא היה הפך שלא רק שהיא לא מביאה להם פחות, היא מביאה להם לא פחות. אוקיי. Okay. הכל העניין מורכב משני אלמנטים. כן. Okay. שאנחנו נוטלים את גורלנו לעצמנו, לא מחכים עד שבוקר. ועוזבים. לא, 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 לא עוזבים. אני רוצה שתהיה קשובה לזה. זה השטח המדובר. שטח הגושים, אנחנו מספחים אותו. אני יודע, הבנתי. מספחים אותו, כי היום יש אפרטהייד שם. יש גגות אדומים, ויש את אלה שגרים בחושות. אוקיי? אמרתי, סיפחת. מה אתה עושה עם ג'נין ושכם ורמלה? כל מה שמעבר, כל מה שמעבר, הוא נתון למסע ומתן, והוא אמור, ושם אמורה לקום המדינה הפלסטינית. ובינתיים? ובינתיים. זאת בדיוק הנקודה. כיוון שעדיין אין להם את נלסון מנדלה, אין לנו עם מי לנהל מסע, הרי אם היה מישהו לנהל איתו מסע ומתן... אתה מאמץ את הנרטיב שאין עם מי לדבר. לא, זה יותר מזה. קודם כל, זאת עובדה. אוקיי. אם אני, אתה שיבי, כל יום שאנחנו יושבים ומתווכחים בינינו, אם יש עם מי לדבר עוד, יש עוד מתנחל מעבר לגושים. זאת אומרת, בסוף זה הסיפור. כי כשאנחנו, אני מרכז שמאל, נפסיק להתווכח, יסתבר שבחסותנו דרך אגב, נחמה, בחסותנו, בחסות הוויכוח הזה, נמצא את עצמנו עם עוד 200 אלף על 100 אלף מעבר לגושים. ואז יתראיין מי שיתראיין, ויאמר, איך נחזיר? אז אני רוצה לשאול אותך מה ששאלתי את חבר הכנסת בצלאל סמוטריץ', ומעניין אותי מה תהיה תשובתך. לו אתה פלסטיני, היית לוחם חופש? היית משתתף באירועים כאלה ואחרים? תשמעי, נחמה, אני תשובה כנה. התשובה כנה, בוודאי. הכי טבעי, הכי לגיטימי. היית לוחם, אז אתה... אני מניח שכן, בואי נגיד את זה ככה. אני מקווה שאני הייתי, שהיו חותרים לשלום בינינו לבין הפלסטינאים. גם באמצעים אלימים. אני לא אמרתי דבר כזה. אני שואלת אותך. אני לא נותן עצס. אני יודע רק... אמרת לוחם חופש. אני אומר שאם הייתי שם, כמו שאני פה, אני כאן חייל, אני לוחם, אני רוצה להגן על מדינת ישראל. אגב, זה מה שבצלאל סמוטריץ' אמר. יש הבדל, אני אגיד מה ההבדל הגדול. ההבדל הגדול, שאני לא מוכן לומר אותו, זה שמשתמשים באמצעי טרור נגד אזרחים. אני, גם אם יש נרטיב כזה, אני לא מוכן לקבל אותו. גם בצד השני. לא היית הופך לטרוריסט, אבל היית הופך למנהיג וללוחם חופש. הייתי נכון. ולהיות לוחם חופש, לאו בהכרח. צריך להרוג אזרחים חפים מפשע. כן, אמרת, כמו שבצד הישראלי אני חייל, ואם צריך אני הורג, לצורך העניין. לצורך העניין. תקשיבי, אני חוזר, את תוציא ממני אפילו בטלטולים את מה שלא אמרתי. אני אומרת בצורה ברורה. הבנתי. מבחינתי, טרור. הוא טרור, לא משנה הוא מצד ישראלי או מצד פלסטיני. ולכן אני אומרת בצורה מאוד ברורה, יש נקודות שצריך להתייחס אליהן בצורה ישירה. גם שם אני לא הייתי מוכן לפעול להרוג אזרחים. בוא נעבור לדברים שקודם שהגעת אלינו, אליי לאולפן, ואחרת מעט, כי קרה משהו הבוקר. נכון. מה קרה? אצלך בבית. כן, קמתי בבוקר, כמדי בוקר מוציא את הבנות שלי לבית הספר ולגן, את שתי הקטנות. ואת יודעת, אני רואה משהו לא ברור על הרצפה, ריח לא נעים. הנה, אנחנו רואים עכשיו את התמונות על המסע. אני מתקדם, אני רואה פחית שווית. אני אומר לרעייתי, עוד פעם החתולים שלנו איזה בלגן עושים לנו. עוד לא קלטתי את הרגע. היא אומרת לי, תשמע, זה בלתי אפשרי שחתולים יעשו את כל ה... אני יוצא החוצה, ואז אני רואה את כל הקירות מרוחים. איך אומרים, השער, הדלת כניסה, הקירות מסביב, מלמעלה עד למטה. מחוסים עם שועית ברוטב אדום. מישהו לקח את הפחית וריסס את כל אבל... הזה, וזרק את זה אחר כך על המדרגות. אין מצלמות? אין לי מצלמות. אין מצלמות בשכונה? לא, השכונה שלנו, ברוך השם, שכונה טובה, שכנים נהדרים. בראש העין, אתה כן, יודע. אז שכונה... מה אתה מעריך? היו נגדך איומים בזמן האחרון? לא היה איומים, גם לא ראיתי משהו מיוחד ברשתות החברתיות, שהוא מעבר לאיומים הרגילים, והתינופת הרגילה. הקרב היחיד שיש לי עכשיו זה בתוך המפלגה שלי. אני מקווה שזה לא בא משם חס וחלילה. וגם בתאגיד השידור הציבורי, גם זה תכף נדבר גם על כך. הזמנת משטרה, מה הם אמרו? לקחו טביעות אצבעות מהפחית? הם באו, עשו את הבדיקות שלהם, אין מה לקחת טביעות אצבעות מהפחית.
אני מקווה מאוד, אני מאוד מקווה שנצליח איכשהו לעלות על העניין הזה, אבל אני, מנס... אני עצמי טועה, מי מפחד ממני כל כך שמנסה להעביר לי מסר? מי מנסה למנוע ממני? לפחות יגידי באיזה עניין. אם היית יודע, למה לא כתבו את אומרת? כתבו לי הודעה. עם שויות. עם שויות ינסה, הם מסמן לי. כן, אפשר לסדר אותם. אבל אני אגיד לך משהו, מעבר לעניין הזה. זה לא נעים כשאתה יוצא עם שתי הילדות הקטנות שלך, והן מבינות שמשהו לא תקין פה. מעבר לדחקה ושעועית, וראיתי פה שקצת צוחקים מזה, אני לא מאחל את זה לאף אחד. לא, זה לא מצחיק בכלל. כי מי שזורק שעועית, אתה לא יודע... כי יסרוק רימון. נכון. מחר זה רימון. ואין לך, כמו שאמרתי, לא קיבלת שום לפני כן. לפחות אם מישהו מאיים שאני ידע על מה. כן. סתם ללכלך ולטנף. יש מישהו ש... אתה חושב שזה אולי קשור למה שאתה עושה בוועדת הכלכלה עם תאגיד השידור הציבורי? שאתה מנסה למנוע את פיצולו? אני, נראה לי, נראה לי מופרך, גדול עליי, כאילו לחשוב במושגים כאלה. כן. אבל את יודעת מה? כשאתה קורא את הרשתות החברתיות, אתה היום מבין שהכל יכול ויהיה. אתה יכול באמת להסביר לי, כמנהיג ציבור, מאיפה האלימות הזאת של השפה ברשתות החברתיות? אני נתקלת בזה גם באופן אישי. כן, כן. אם אני כותבת משהו שזה לא מוצא חן בעיני מישהו, מאחלים לי למות בייסורים קשים בכל מיני, ואיזה, ואני כבר לא מדברת... מוות פשוט כבר לא... מה, אני אומר, מוות פשוט כבר לא מתקבל על הדעת. אם זה לא בייסורים, יורר אותך... ואלבונות, אבל למה? מאיפה זה בא? אין לי מושג. בחיי שלו. אלימות כזאת, אלימות מילולית שזה... למשל, אני יודע, כן אחר, שתמיד אומרים לי על גובהי. אז אני רוצה לנצל את ההזדמנות הזו לכל מי שמדבר על הגובה, לומר לו שטרמפנטין מוכרים בחביות, בוסם בבקבוקונים. ורעל בבקבוקים עוד יותר קטנים. אז בוא, את האנלוגיה הזאת שוב. זה לא רע. אוקיי, אוקיי, אוקיי. אתה לך אתה מסתכל על זה. כן, נחמד. אז עכשיו, מה באמת עתיד השידור, תאגיד השידור הציבורי? ככל שזה תלוי בך, הוא לא יפוצל? אני, ככל שתלוי בי, החוק ישונה שוב, והחדשות יהיו חלק בלתי נפרד מהתאגיד. בגלל האירוויזיון? חד משמעית. חד משמעית. ומה יקרה בעוד שנה? יגמרו את האירוויזיון? הרי זה מונח בפני בגץ. כן. קשה לי להאמין שמישהו ינסה להפוך את בגץ לחוכא ואטלולא. עם כל זה שיש מי שכל הזמן מבקש להתייחס לבגץ בדורסנות וחוכא ואטלולא, אני לא חושב שהפעם הזאת יהיה מישהו שיעז לעשות זאת, כיוון שברור הוא שאם לא יוחזר, תוחזר מחלקת החדשות, ולא יהיו חדשות בתאגיד, האירוויזיון לא יהיה, ואף אחד לא יוכל לחגוג על זה. לא ראש הממשלה, לא מירי, לא איוב, ולא אף אחד. כן. זאת שמי, חוררת גם הכנסה יפה מאוד מאוד, ולהרים את קרנה של מדינת ישראל, זה לא אינו של מה בכך. עכשיו, ארבע ערים, פנו לארבע ערים בישראל, כדי כן. שיערכו את האירוויזיון, אילת, חיפה, ירושלים ותל אביב. לדעתך, אם היו שואלים אותך, אם אתה היית מפיק? תראי, אני אגיד לך משהו, עם כל הרצון לעשות את זה בירושלים, הייתי עושה את זה בתל אביב. בסוף, בסוף, אנחנו כאן לא רוצים להיכנס לפינות המיותרות. של שבת וחרדים. של שבת וחרדים. זה קודם כל מאבק פנימי בתוכנו. ואחר כך מאבק חיצוני עם העולם. שמצטלם רע. שמצטלם רע. בשורה התחתונה, אנחנו רוצים ענבים או לריב עם השומר. אם רוצים ענבים, אז לא, לצערי אני אומר את זה, בכאב גדול לא ירושלים. כן, ואולי צריך באמת לעשות את זה באילת, אם אפשר, שכולם יטוסו ישר לאילת, שלא יפריעו לנו את שגרת החיים בתל אביב, מה שנקרא. גם זה, גם אני מדברת בתור תל אביבית. אני רוצה לחזור איתך לעניין של ועדת הכלכלה, שאתה עומד בראשה, ובאמת אתה פותח את הישיבות, כל ישיבה בשיר עברי. בואו קודם נראה איזה קטע שהכנו במיוחד לצורך העניין. אני רוצה שתיתנו לי להשלים משפט. אל תסבירו לי שום דבר. אני רוצה שתשתקו יום אחד שלם. אל תדברו על כלום. צאו לתענית של מילים. דממה תסתרר במסדרונות הממשלה. צמרת צהל תשקוט גם היא. עלים ירשבשו מחוץ לחלונות. א', זה רעיון מקסים. תודה. ואינשאללה גם ביתר הוועדות יעשו דברים דומים. אבל מאיפה בא הדבר הזה? תשמעי, קודם כל אני... קודם כל אני רואה שזה מרגש אותך רק כמה... נכון, נכון, נכון. תראי, אחד, את אמרת שאני חובב ספורט, אני גם אוהב כדורסל, ראיתי עכשיו את כל הגמרים, וקמתי ב-4 בבוקר, 3 בבוקר, ולכאן הגעתי ישר לעבודה, ויתרה מכך. אני אוהב גם לקרוא הרבה. כן. ספרות,
עברית, ובכלל, ושירה עברית. ופתאום קלטתי שאפשר לתת במה ליוצרים בעיקר, יוצרים ויוצרות צעירים ישראלים, וגם כאלה שיש להם נרטיב יותר מהפכני, עם אמירה, וזה זה, זה, זה ממלא אותי. אז לפני ישיבה אתה ממש, עובר על הספרים? כן, עם, בוחר... עם הצוות שלי, עם העוזר שלי, נתנאל דיין הדובר שעושה עבודה מדהימה, מציג בפני. דרך אגב, גם אני פונה לאזרחים ששולחים לי. אה, וואו. כן, ויש כאלה שגם שלחו לי, ואת יודעת, גם את מכירה את צ'יקי ארד מהארץ. כן, בטח, כן. גם הוא שלח לי סדרה שלמה של שירים. שירים שלו, שהוא כתב? לא, הוא מרכז כזה, אוקיי. קבוצה שכותבת שירים. זה פנטסטי. כן. זה מתחיל את היום אחרת. כן, גם בידיעות אחרונות יש נכון, מדור גם בארץ שיר התחיל, ביום. ראיתי שיר ביום. התחילו, כן. וזה מקסים. זה נהדר, זה צריך להיות בהחלט... נכון, הלוואי והייתי יודע להעביר את זה לכל הוועדות. לכל הוועדות, היו צריכים לעשות... תעשה חוק? כן. מותר לך. אתה מחוקק, אתה מחוקק. עכשיו אני רוצה קצת לדבר עליך, אתה עדיין באמת עושה מילואים? כן, אני סיימתי רק לפני שבועיים, הייתי שבוע במילואים. לאיזה דרגה הגעת כבר במילואים? אני כבר לא במקום של דרגות, אני גם לא במקום שמציל את מדינת ישראל. בוא נראה איזו תמונה ששלחת לנו או שמצאנו, הנה עם החבר'ה. כן, זה ממילואים קודמים. הם כולם יכולים להיות ילדים שלך, פחות או יותר, לא כל כך, אבל... אלה שפה פחות. כן. כן, זה גם סגן ראש המועצה האזורית שומרון, דודי. אוקיי, כן, אני מכירה אותו. נמצא איתנו בתמונה שם. כן. כן, כן, אבל... ואתה עדיין עומד במטלות, בריצות, בזה? באותו יום שאני לא אעשה את הכל, אני לא אהיה שם. אתה בן 58 כבר, אם מותר לדבר, לומר. באוגוסט ב-59, אבל אני רואה טוב, תודי. וואי, בלי עין רעה. תודה. בלי עין רעה, יפה. מה שאני רוצה לומר מעבר לעין הזה ברצינות, תראה, זה לא שצריכים אותי באמת, אבל החברים שלי באמת לא נותנים לי ללכת. היום אני חפק סמחת, סוגר את החפק של ערן קורצר הסמחת. חפק סמחת, חדר פיקוד קדמי של הסגן מפקד החטיבה. ואני אחרון בזה, ולא רוצים, פשוט סוחב את הפקל קפה, מכין לחבר'ה את הקפה, ונהנה מכל רגע. גם האמת, זה מחבר אותי לחברה הישראלית. כן, אין ספק. אני מבין מה קורה בה, את הדברים שקורים בה. ויתרה מכך, גם זה מחבר אותי לצד הצבאי שתמיד נמצא בי, ואני באמת, זה שם אותי על הדופק בצורה אמיתית של הדברים שקורים. ואני רוצה גם לעבור איתך לעניין של בוז'י הרצוג, מונה ליושב ראש הסוכנות, איבדתם נכס אמיתי, נכס אלקטורלי אמיתי. נכון. זה סוג של בריחה מספינה? אני לא חושב שבוז'י הרצוג, שהוא חבר אישי שלי, ואת כן, יודעת, אני אנחנו יודעת גם שותפים לדרך, ואני גם הייתי מודע לכל התהליך למרות הזה. למרות שהוא אמר, אני לא מתעסק עם זה. כן, הוא קצת פרס יש לו. כן, אני לא מתעסק עם זה, כן. ובוחש, כן, בלי הכרה. אבל הוא נפל בדיוק, זה תפור למידותיו. תפור מאלף ועטב המקום הזה, ואני חושב שבוודאי בעת הזו של ההתנגשות המתקיימת בין יהדות ארצות הברית ויהדות התפוצות הוא יכול לגשר. הוא מגשר אלף. אני לא חושב שהוא עשה את זה. הוא הבין פשוט שבתוך הפוליטיקה, בתוך מפלגת העבודה, המחנה הציוני, אין לו יותר אופק. היכולת שלו הוא לא יכול להתמודד עוד פעם על יור כן, המפלגה. כן, זה כבר לא לעניין, כבר לא זה. חיפש מקום, והכי לגיטימי, והכי נכון, ששם הוא יוכל להגשים יותר את מה שיש אתם בו. אתם באותו גיל. יש בו הרבה. אתם כן, באותו נכון, גיל. נכון, נכון. אתה לא חשבת להתמודד על התפקיד הזה? לא. אני, האמת, אגלה לך שאף אחד לא שומע אותנו. אתה אוהב את מה שאתה עושה. אני, א', אוהב את העבודה שלי קם כל בוקר, כי זה כאילו היום מחדש, ואגיד לך עוד סוד. אני חושב שכבר מזמן היה צריך לפרק את כל המוסדות האלה. זאת אומרת, אני היום קראתי גם מאמר מאת נחום ברנע שכתב את זה. נכון, נכון. להשאיר רק את קרן קיימת לישראל, שמחזיקה בעצם נכסים. בדיוק, אבל היא כבר יכולה... ושתולעם, הוא מציע שהיא תולעם. נכון. לפרק את קרן היסוד, שזה... נכון, אני יודע שזה לא... הוא צודק, קרן היסוד זה חברת נסיעות. אני אומר לך, הרבה מעבר, אנחנו מדינה, יש לנו למען השם מדינה, אוקיי? ולא צריך את כל המוסדות האלה שמחזירים אותנו עוד, כאילו אנחנו טרום הקמת המדינה, אנחנו לא בהכנה להקמת, איך אומרים, מיישוב למדינה, אנחנו כבר במדינה. נכון. וזה מקום שבו לא תמיד הדברים נעשו בצורה הכי... אמרת את זה להרצוג, אמרת לו, אולי בתקופתך תפרק את הסוכנות? בואי נגיד את זה ככה, לפרק זה לא הרצוג.
זאת אומרת, הוא לא בדיוק האישי. הוא לא הבולדוזר הזה, הוא לא מסוגד דיניים. הוא בולדוזר בדרכו שלו, אבל הוא לא ייקח את זה למקום הזה, אין ספק. אבל כן, אבל... ועכשיו מדברים על מי יהיה יו"ר האופוזיציה במקום הרצוג, במי אתה תומך. יואל חסון, יו"ר הסיעה המשותפת, אומר בהתאם ל... הרצוג אמר שבהתאם להסכם בינו לבין התנועה של ציפי לבני, אם הוא לא משמש בזה, היא משמש בזה ברוטציה. וגבי כנראה רוצה את שלי יחימוביץ', מה אתה תציע לו? שלי קודם כל ראויה, אין שום ויכוח ואין שום ספק, היא גם הייתה יושבת ראש... הייתה יושבת ראש האופוזיציה תקופה מסוימת, כן. כשהייתה יושבת ראש מפלגת העבודה. יחד עם זאת, אם יש הסכם, ואמרתי את זה גם לציפי ואמרתי את זה גם לאבי גבי, אם יש הסכם... חייבים לכבד אותו. הסכמים חייבים לכבד. זה כאילו, המחשבה אפילו... שאולי, אם יש, למרות שיש הסכם לא לכבד את זה, לא מקובלת עליי. והוא רוצה לא לכבד את זה, הוא רמז לא משהו. אני לא חושב, בשיחה שהייתה לי איתו ביום חמישי, הוא אמר, איתן, אני אעזוב, בוא קודם כל נראה שהרצוג נבחר, תן לי לעבור את המשוכה הזו, כי נכון. אבל השאלה אם היא לגיטימית, סליחה שקטעתי אותך, אבל השאלה אם לגיטימית מצידו לבוא ולהגיד, אני נותן לך את יו"ר האופוזיציה, אבל בואי נחתום הסכם שאנחנו ממשיכים ביחד. האמת לא נעים לי להגיד, אני מבין את השאלה הזו, אבל אתה לא עושה על הסכם עבר, הסכם עתידי. קודם כל, יש הסכם על מה שהיה. אתה רוצה לנהל מסע ומתן גם על העתיד? לגיטימי. אינני חולק על העניין הזה בוודאי, בוודאי. אבל הרי היורות, האופוזיציה, איננה על העתיד. היא הסכם על מה שהיה. אז אתה אומר, אל תערבבו בשר עם חלב. אני אומר, הסכמים צריך לכבד. אם אין הסכם, זכותו המלאה, של יושב ראש המפלגה למנות את שלי, והיא גם, איך אמרתי, ראויה ומתאימה. השאלה אם הוא באמת לא חושש כתוצאה מהסקרים שציפי לבני עושה, שבו היא מקבלת מנדטים, שהיא לא תשמש בתפקיד הזה כמקפצה לעוד מנדטים, אתה מבין את זה. אבל אני אגיד לך עוד דבר, א', אני מבין את זה. וציפי ראויה להיות בתפקיד שלו. אני א', מבין את זה, יחד עם זאת צריך גם לקחת בחשבון שציפי עלולה לשבור את הכלים. כן, אם זה לא יקרה. נכון, ואת יודעת מה... ומזה אתם יותר מפחדים. אני לא יודע כבר מה, אוי לי מיוצרי, אוי לי מייצרי. כן. זאת אומרת, אתה כבר לא יודע מה... ולכן צריך ללכת עם האמת. ואם יש הסכם, צריך לכבד אותו. בואו נעשה קצת משחק אסוציאציות. בבקשה. אתה יודע, אמרתי, אתה הסתכלת בדף לא ראיתי כלום. אמרתי, כתימני, אתה יודע לקרוא הפוך. נכון, אבל לא, ממש לא... גם אני יודעת לקרוא הפוך בלי להיות תימני. סתם לגדול בשכונה בנתניה, כן. ג'חנון או סושי? לא זה ולא זה. אולי. כי אני אוהב, לא, אני אוהב ג'חנון, אבל למען השם אני, עם המרפסת שיש לי, צריך להיזהר. חופשה בארץ או חופשה בחול? גם וגם. לאן נסעתם בחופשות האחרונות? עם כל הארבע הבנות, יש לך ארבע בנות שיהיו בריאות. כן, הפעם אחת בצבא ואחת בכיתה א'. נכון, לא, אחת בגן. עולה לכיתה א'. אוקיי, פיזרת איזה. דרך אגב, זה מרגש. אני בשבוע האחרון של הגן, וואו, אין לי מילים לתאר את זה. טוב, היא הנסיכה שלך, קטנה. קודם כל, כולן נסיכות שלי. איי, אני, אין אצלי, יש לי אומנם 20, 17, 9 ו-6. אז איפה הייתם? הפעם האחרונה היינו בקריטים. אה, איזה מקום נפלא. מדהים, נכון. מילואים או פיליבסטר? לגמרי מילואים. מילואים לגמרי. לבשל או לעשות ספונג'ה? כי אני יודעת שאתה אוהב את זה. אני עושה גם וגם. אתה מבשל, מה הספציאליטה שלך? בשבת האחרונה הכנתי, למשל, חזה עוף. בארמונים. מדהים, יצא מדהים. בבישול איתי כזה, כמו שצריך. ריאליטי או חדשות? האמת היא שאני לא, כמעט ולא צופה בריאליטי, למרות שאני לא מאלה שקמים ואומרים, לא צריך להגזים. וחדשות מעט לעט, אין... לא כל יום? לא צופה במהדורה? קורא עיתון כל יום? כמעט ולא. מה אתה מדבר? אני כבר, הדור החדש, באינטרנט לגמרי. אז אתה לא מנוי על עיתונים יומיים? אני מנוי, האמת, אני מנוי, אבל להגיד לך את האמת, אני כבר קורא אותם בתוך בתוך האפליקציות. זאת אומרת, נכון, אני בן 59 אוטוטו, אבל לגמרי לגמרי התחברתי לעולם החדש. גבי או פרץ? אני, גבי הוא היושב ראש ואני תומך בו. אני מודה לך שבאת לאולפן. תודה. מאחלת לכם הצלחה, כמו שאני מאחלת לכולם. הנה המצלמה שלי. תודה לכם שהייתם איתנו. עד כאן חיידק פוליטי לפעם, להתראות בשבוע הבא באותו מקום ובאותה שעה. עוד שומעים אותנו, אז אתה אומר, גבי צריך...
גם לי תמיד כיף איתך. וגבי צריך להמשיך להיות, יורם... הוא צריך לתת לו עדיין את הסיכוי. כן. צריך לתת לו את הסיכוי. מה יהיה כדי... אני מקווה, הבעיה היא לא רק מה אנחנו, מה הוא. כן, מה הוא יעשה. מה הוא, זה לא מספיק.